עשרים ושתיים. שלום, אני בית. שלום. אברהם אמר שלום. אברהם אמר לי שלום. מה אמר אברהם? מה אמר אברהם? שלום. אברהם אמר שלום. אברהם אמר לי שלום. שלום. האישה אמרה שלום. האישה אמרה שלום. אברהם אמר שלום, וגם האישה אמרה שלום. מי אמר שלום? מי אמר שלום? אברהם אמר שלום, וגם האישה אמרה שלום. וגם את אמרת שלום. האמרתי שלום? הגם אני אמרתי שלום? אמרתי. שלום, אני בית. גם אני אמרתי שלום. גם אני אמרתי שלום. אברהם, אמרת את פרה. לא אמרתי. אמרת? לא. לא אמרתי את הדבר הזה. לא, כי אמרת. הנה. את פרה. אמרתי. אמרת. את אמרת. אתה חמור. לא אמרתי. לא אמרתי את הדבר הזה. לא כי אמרת. הנה. אתה חמור. אמרתי. אברהם. הנני. לך. אברהם הלך. אמרתי לך. אברהם הלך. אברהם. הנני. בוא. אברהם בא. אמרתי בוא. אברהם בא. בית. הנני. לכי. בית הלכה. אמרתי לכי. בית הלכה. בית. הנני. בואי. בית באה. אמרתי בואי. בית באה. באתי. לך. לכי. לך. לכי. לך אתה. לכי את. לך אתה. לכי את. אברהם, אמרתי לך ולא הלכת. למה לא הלכת? אמרתי לכי ואת לא הלכת. למה לא הלכת? אמרתי לך והוא לא הלך. אמרתי לכי וגם היא לא הלכה.
בו. בואי. בו. בואי. בו אתה. בואי את. בו אתה. בואי את. אברהם, למה לא באת? אמרתי בו ולא באת. למה את לא באת? אמרתי בואי ולא באת. שלום. מה אמרתי? מה אמרתי? שלום. אמרתי שלום. אמרתי שלום. למי אמרתי שלום? לאברהם. אמרתי לאברהם שלום. אמרתי לו שלום. אמרתי לאברהם שלום. אמרתי לו שלום. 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 אברהם אמר לי שלום. אברהם אמר לי שלום. אמרתי לאברהם שלום. אברהם אמר לי שלום. לאברהם, לאברהם או אל אברהם. אל אברהם. אמרתי שלום אל אברהם. אמרתי אל אברהם שלום. אני אמרתי. אתה אמרת. את אמרת. הוא אמר. היא אמרה. יש שלושה ימים בארץ ישראל. הים הגדול, ים כנרת, ים המלח. יש שלושה ימים בארץ. הלכתי אל ארץ ישראל. הנה. הלכתי אל הים הגדול. זה הים הגדול. גם אל ים כנרת הלכתי. זה ים כנרת. מה זה כנרת? זה שם. כנרת. שם. כנרת. זה ים כנרת. גם אל ים המלח הלכתי. זה ים המלח. ים המלח. מה זה מלח? מה זה מלח? זה מלח. מלח. זה מלח. מלח. זה מלח. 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 הלכתי אל הים הגדול. הלכתי אל ים כנרת. הלכתי אל ים המלח. הלכתי אל שלושה הימים אשר בארץ ישראל. הלכתי אל שלושה הימים אשר בארץ ישראל. הלכתי אל כל הימים אשר בארץ ישראל. הלכתי אל כל הימים הגדולים אשר בארץ. כל הסוסים. כל הסוסים. כל הסוסים. קח את כל האנשים. קח את כל האנשים.
יפה. כל האנשים. כל האנשים. קח את כל הדברים. קח את כל הדברים. כל. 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 הלכתי אל כל הימים אשר בארץ ישראל. הלכתי אל כל הימים הגדולים אשר בארץ. אמר ויומר ויומר. שלום. שלום. אמרתי אל אברהם שלום. ויומר אברהם שלום. אמרתי אל אברהם שלום. ויומר אברהם שלום. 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 מה יש לך? יש לי דג גדול. יש לי דג גדול. אמרתי אל האיש, מה יש לך? ויומר האיש, יש לי דג גדול. אמרתי אל האיש, מה יש לך? ויומר האיש, יש לי דג גדול. יעקב, בן מי אתה? בן יצחק אנוכי. אמרתי אל יעקב, בן מי אתה? ויומר יעקב, בן יצחק אנוכי. אמרתי אל יעקב, בן מי אתה? ויומר יעקב, בן יצחק אנוכי. עשיו, אחי מי אתה? אחי יעקב אנוכי. אמרתי אל עשיו, אחי מי אתה? ויומר עשיו, אחי יעקב אנוכי. אמרתי אל עשיו, אחי מי אתה? ויומר עשיו, אחי יעקב אנוכי. שלושה דגים. שלושה דגים. שלושה דגים טובים. שלושה דגים טובים. שלושה דגים רעים. שלושה דגים רעים. איה היד אשר יש בה דג גדול מאוד? איה היד אשר יש בה דג גדול מאוד? זאת היד אשר יש בה דג גדול מאוד, וזאת היד אשר יש בה דג קטון. יש לנערה דג. הדג טוב בעיני הנערה. הדג טוב בעיני הנערה. יש לאישה דג. הדג רע בעיני האישה. הדג רע בעיני האישה. שלום.